ונועה, אנחנו הולכים לדבר על חוק ביטוח לאומי, כן. חוק הביטוח הלאומי אינו מאפשר לנשים עצמאיות לעבוד בחופשת הלידה, ומי שבוחרת בכל זאת לעבוד לא זכאית לקבל דמי לידה. בתחילת השבוע הועלתה הצעת חוק חדשה שבאה לשנות את המצב הקיים. אנחנו נגיד שלום ובוקר טוב לעורך הדין רועי כהן, נשיא להב, ולעורכת הדין לענייני עבודה, דגנית בר קציר. בוקר טוב. בוקר טוב. אז דגנית, אנחנו נתחיל איתך עוד בתחילת דרכך, היית בהיריון, ילדת, אישה עצמאית, והיית צריכה לבחור. נכון. מה עשית? ספרי לנו את ככה, קודם כל בוקר טוב, נועה, אלעד ורועי, תודה שהזמנתם. ככה, אני עורכת דין לדיני עבודה ואזרחי, והאמת שבחרתי להיות עצמאית, כיוון שהפכתי להיות אימא בפעם הראשונה, כיום הוא ילד בן 13, והבנתי שלגדל ילד מ8 עד 8 במשרד, וימי שישי לא כל כך עובד, וניסיתי גם לבדוק קצת איך זה להיות עצמאית באמת, משרד משלי. צברתי לקוחות, ואז בעצם נכנסתי להיריון אחרי שנה. מה עושים עם 2 תינוקות בבית, וחופשת לידה, וביטוח לאומי שאומר שאסור לעבוד. אז לקוחות חדשים לא מקבלים. אוקיי. הם מתקשרים ומתעניינים, ואת אומרת שאת בחופשת לידה. מצד שני, יש לך את הלקוחות הקבועים, שהכל כזה נדחה לאחרי חופשת הלידה. והם צריכים טיפול. והם חייבים טיפול ומעקב. עכשיו, המזל אצלי זה שהעבודה עדיין הייתה מהבית. בזמנו, אני לא יודעת מה אנשים שיש להם מקום שהן סוחרות וצריכות לשלם, ויש עובדים והוצאות שוטפות, ושצריך לבדוק פקסים ומיילים. בכל מקרה, אצלי המקרה הוא היה ששופט במחוזי בעצם כתב לי לעשות השתדלות, למרות שהייתי בחופשת לידה, ולהגיש אחרי תיק הוכחות מאוד חשוב שהלקוחות יכלו להפסיד פה דירה. זה היה תיק נגד קבלן. ואת מצאת פרצה. נכון, ובעצם זה מול ביטוח לאומי חשש שיעקבו אחריי וכן הלאה, ובתור גם המקצוע שלנו הוא דורש יושר, ניגשתי ללשכת התעסוקה, היכן שהייתי אמורה לחתום, והודעתי שאני חייבת לעשות את זה. אז מה שצריך לקזז, הבנתי שבסוף התחשבנו איתי, ולדעתי גם קיזזו לי משהו, אבל הייתי מחויבת לעשות. אז איך עושים עבודה כזאת עם 2 ילדים קטנים? ותיק לא פשוט. אז עבדת בלילה. אז עובדים בלילה, לילות לבנים. זה היה חוקי לבקש? זה לא מהשופט. מצד המעסיק, השופט, כן, מצד השופט מקום העבודה. בעצם הוא לא המעסיק שלי, הוא בעצם הרשות השופטת, שבעצם אני מייצגת אותה גם מול הלקוחות. ואני מאוד שמחה שהחוק הזה, הצעת החוק של אורלי לוי אבקסיס, למעשה עורך דין רועי לוי כאן. רועי כהן, סליחה, נשיא להב למעשה מאוד תמך בהצעת החוק הזאת. בוא ניתן לו את מה להגיד. הצעת חוק הזאת באה לשים סוף לעיוות כל כך שכל אחד מאיתנו לא היה מסכים לדבר כזה. אישה עצמאית שיולדת ורוצה, אני לא קורא לזה חופשת לידה, זה בעצם לטפל במשפחה שלך, לטפל בזה, לא צריכה לחשוש שמישהו יעקוב אחריה בזמן שהיא צריכה להמשיך ולשמור על העסק שלה. הצעת חוק הזאת של חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס בעצם מבטיחה שאנשים ישמרו על העסק שלהם ליום שאחרי. הרי יש 150,000 נשים עצמאיות בישראל. בשנה יש אלפי לידות של נשים עצמאיות. הם הרגישו שהם כל הזמן צריכים ללכת במחשכים ולהמשיך לנהל את העסק שלהם. אם זה גרפיקאית, אם זה מעצבת, אם זה עורכת דין, אם זה סוכנת ביטוח, אם זה קוסמטיקאית, ספרית. הרי הן צריכות לחזור למשהו אחרי. הן לא חוזרות לשולחן וכיסא, הן לא שכירות. ולכן עצם העיוות הזה במחשבה שנשים יפחדו לשמור על העסק שלהם, זה דבר שגרם להרבה נשים לעשות מה שדגנית עשתה, לבוא ולהודיע, לוותר על הדמי לידה שלהם. ופה בהצעת חוק הזאת היא תאפשר 40 שעות בחודש, לשמור על העסק שלך, לשמור על המקום בעצם הפרנסה שלך, ולא לפחד. זה מה שבאנו לתקן. אני מאוד מקווה, זה עבר טרומית, יש פה באמת תמיכה של שרת המשפטים, זה אמור להגיע באמת להמשך קריאה ראשונה, שנייה ושלישית. עד סוף המושב הזה צריך להביא בשורה לנשים עצמאיות, ואנחנו נהיה עבר טרומית, לא, זה אמור להגיע לטרומית, זה עבר בממשלה. עבר בוועדת שרים לחקיקה, זה יגיע ביום רביעי לטרומית, אבל יש תמיכה של הקואליציה, אז אין שום סיבה שלא. רועי כהן, נשיא להב, תודה רבה. תודה רבה. כרגיל, הצדיק.